היום אני רוצה שנדבר על שטיפת ידיים. אני דוקטור ליבי, ואני לא רופאה אמיתית, אלא רק רופאת צעצועים, אבל אני רוצה לספר לכם משהו שהרופא שלי אמר לי. חשוב מאוד לשטוף את הידיים, במיוחד במקומות כמו בית הספר, שיש בהם הרבה אנשים והרבה ילדים. אם לא נשטוף את הידיים, יצטברו לנו על כפות הידיים המון חיידקים. מה הם אותם חיידקים, אתם שואלים? אני אסביר. חיידקים הם יצורים חיים קטנטנים, אשר נמצאים בכל מקום. באוויר, במים, באדמה, ואפשר לראות אותם רק בעזרת מיקרוסקופ. הם יכולים לעבור עלינו כאשר מישהו מתעטש עלינו לדוגמה, כאשר אנו נוגעים בדברים לא נקיים. החיידקים האלו יכולים לגרום לנו לכאב בטן, לצינון, לכאב גרון, ואפילו לחורים בשיניים. כדי למנוע את כל זה, חשוב מאוד לשטוף את הידיים בסבון ומים. לדוגמה, כאשר אנחנו מתעטשים, החיידקים עוברים אל כפות הידיים שלנו, ומשם לדבר הבא שניגע בו. כמו אחרי ביקור בשירותים, מגע עם בעלי חיים, משחק בארגז החול ועוד. לכן, חשוב מאוד לשטוף את הידיים בסבון ומים. ואני אפילו עושה את זה פעמיים. להתראות!